אוקיי. בדיחה מספר 1. פעם אחת אכלתי טוסט ונחנקתי, מאז יש לי טוסט טראומה. הייתי מהבמה! אוקיי. הלכתי לספר לחברים שלי שאני הומו, חזרתי בי. חזרתי בי? התלמידים יצאו לטיול שנתי בגן החיות. המדריך אמר לא לגעת בברווזים, אבל הברווז אמר גע, התבלבלתי. חזרתי בי. איך קוראים לג'וק ג'נטלמן? רומנטיקן.